אנחנו גיא ואל, ואתם מאזינים לרדיו קול נתניה, 106 FM. 106. אנחנו ממשיכים הלאה להשקת ספר חדש. אתם יודעים שבשווה שיחה אני קופצת מהרבה דברים, ואוהבת לעניין אתכם בדברים מיוחדים, כדי שקודם כל הדברים שאנחנו מעלים כאן בהחלט יהיו שווים שיחה, וגם כדי שאתם תסמנו לעצמכם מקומות מיוחדים, אירועים מיוחדים, דברים מיוחדים שאתם צריכים לעשות. אז אנחנו נדבר הפעם על ספר שנקרא בגדד, חיפה, ברלין, והזדמנות טובה להגיד שלום לנחליאלי שמבקר בארצנו, למתי שמואלוף. ערב טוב, שלום. ערב מצוין. מתי, אתה משורר, עורך וסופר, ועזבת את ברלין החמה כדי להצטרף אלינו פה לישראל. אני מדברת בנתניה, שירד גשם לפני איזה שעה, ככה מבול טוב, וכולם נהנו ממנו. כן, אני לא רחוק, אני בחיפה, וירד כמו מבול, אבל שאני נפסק. כן, כן, טוב, זה האון ואוף שלנו. אתה הגעת לביקור קצר לכבוד השקת ספרך, בגדד, חיפה, ברלין. איזה כיף, בשעה טובה. תודה רבה, כן. הגעתי אחרי מסע של הופעות עם הספר, הייתי בדרזדן ובהמבורג ובאמסטרדם, ועכשיו זה המקומות העיקרים לי, מחר ירושלים וביום חמישי בתל אביב. אני קיבלתי רק תמונה מדרזדן, נדמה לי, לא, כן. מברלין, אני חושבת, רק תמונה מתוך ההשקה שעשית, בלי מלל ובלי קול, אז אתה יודע אם כן. אני צריכה לדבר בעניין הזה, אבל הנה איזה כיף שאנחנו מדברים כאן. אז ההשקה הראשונה, אמרת איפה? בחיפה? לא, אני אצא מחר בירושלים, בעצם בחיפה אני רק באתי לאמא שלי, אז אני... לבקר. אין כמו כיבוד הורים. טוב, אז בוא ספר לנו, קודם כל, בגדד, חיפה, ברלין, זאת אסופה בעצם שכוללת 50 שירים, מכל ששת ספרי השירה שיצאו לך בעברית, ואתה החלטת לסכם איזשהו עשור מסוים. כן, זה בעצם... זה חלום, כאילו, שהוצאה בגרמניה לקחה את המשימה הזאת, גם לתרגם, אבל גם לתת לי שזה יהיה דו-לשוני, ובעצם יהיה בזה 10 שירים כמעט מכל ספר, וזה יצר ספר חדש, כי בעצם יש שירים שכתבתי אותם עוד ב-2001, ויש שירים שכתבתי אותם ב-2006, וב-2010, ואת יודעת, זה הכל מתערבב לתוך איזשהו... ספר חדש לגמרי, הדרך שבה כל שיר מדבר אחד עם השני. ואיך בחירת השירים נעשתה? אני בחרתי 10 שירים מכל ספר, המתרגם תרגם אותם, ואז העורך בא ולקח בסוף להוריד אותם הוריד אותם לספר, הוא בחר את מה שמעניין אותו ותרגומים, ואנחנו, את השירים שלא פורסמו, אנחנו נפרסם בכתבי עת אחרים, אבל... אז זה בעצם, זה איזשהו עבודה של תרגום, כי הוא קרא רק את התרגומים, הוא לא יכול לקרוא עברית, אז הוא רק יכול לדעת לפי התרגומים מה השיר מדבר, על מה השיר מדבר. אוקיי, אז זה בעצם מה שמדבר אליו. כן, אבל מה שמצחיק זה שהמתרגם חי בירושלים, בזמן שאני חי בברלין, כי התחתנתי עם מישהי גרמניה, אז הוא התחתן עם מישהי ישראלית, והוא גר בירושלים, המתרגם שהוא גרמני בעצם, שיודע עברית בבוריה. טוב, מעניין. ואחרי הבחירה שהוא בחר את השירים, אני מאמינה שהוא בטח שלח לך את שמות השירים שהוא בחר. כן, הוא שלח לי את הרשימה, ואני עבדתי עליהם עם מנקד כדי, מה שאני קורא לזה, לעשות ניתוח פלסטי ככה, לשפר חלק מהשירים, ממש דברים קטנים, אבל זה דברים חשובים, בשירה כל דגש, כל מילה היא... עדיין אפשר עדיין לתקן, כאילו, אבל זה הכל נאמן למקור, אבל עדיין עשינו כמה שינויים קטנים עם אלי מנקד, ממש נפלא. אוקיי, זאת אומרת, בחירה הרבה פעמים שאנחנו בוחרים לתוך איזושהי אסופה, כמו, אני ככה מנסה לראות את זה, כמו צייר שצריך לקחת ציורים שהוא צייר לאורך שנים לתוך איזושהי תערוכה. בדיוק, אני חושב שהאנלוגיה שלך היא בדיוק נכונה ומדויקת. מדובר פה ו... אני מכיר, ראיתי עם השירים האלה, הופעתי הרבה בישראל, ואני מכיר את התגובות שלה, ופרסמתי בכתבי עת ובעיתונים, ואני עדיין מפרסם, ואני יודע מה אנשים יותר אוהבים, כמה...
אנשים יותר מתרגשים משירים מסוימים, ולאורך השנים יכולתי, זה לא היה לי פשוט, היה לי כמה רגעים שהתעוררתי באמצע הלילה, אמרתי וואו, אני, השירים האחרים, אולי עשיתי טעות, וקראתי שוב את הבחירות שלי, אבל ככה זה, צריך כאילו בחיים לפעמים לתת איזושהי עדיפות לכמה כדי להמשיך הלאה. נכון. יש לפניך איזה שיר שאתה רוצה לקרוא לנו? כן. כן? אוקיי. מה שאת רוצה לקרוא דווקא? אני אשמח לשמוע את קולך, ואולי אני אבחר אחר כך מפה גם אחד מהשירים. בסדר, אז רגע, אז אני אקרא בינתיים, ובינתיים אתה תבחר. כן. אוקיי, אז אני בחרתי את בצד האחר של השירה. או, יופי. אני שמחה. את אומרת שניפגש רק בשמחות, אבל אין שמחה בלי אבל, בלי שפה. בכל פעם שאנחנו רוקדים, מישהו נקבר. בכל פעם שאנחנו קוברים, מישהו נולד. בכל פעם שאת מחבקת אותי בלילה, משהו בי ניצל. למה אמרת יופי כשבחרתי את זה? כי זה שיר שאני מאוד אוהב. זה שיר שהוא מאוד מחובר לי למציאות הישראלית, שתמיד אומרים להיפגש בשמחות. נכון. לי דווקא עלה ש... זה משהו שהוא מאוד חשוב לי. הייתה הזכרה ל... למי? הייתה הזכרה לאבא שלי ולא יכולתי... כן. הייתה הזכרה לאבא שלי ולא יכולתי להשתתף ב... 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 ו... זה שיר ש... זה חלק מהמציאות שלנו, להזכיר שאין דרך שלא יהיה לנו, אין מישהו מאיתנו שלא, אין בית שלא היה בו אבל ואבל, וזה צריך להיכנס לשירה, ואיכשהו גם חלק מהכתיבה שלי, אני אוהב לכתוב על הכתיבה וגם על האהבה שלי, על הכוח של האינטימיות לייצר לנו משענת בקאוס הזה לפעמים, שהמוות מותיר אותנו. נכון. אני אקריא רגע גם שיר, אז רגע. אבל זה רק חלקים, רגע, יש לך משהו או שאתה רוצה שנוותר על זה? רגע, אני פשוט לא התכוננתי לזה, אבל... אז בסדר, אז אני לא מתקילה אותך. בסדר, אז אנחנו נוותר על זה. אז קודם כל, שמחתי מאוד לדבר איתך, ומאחלת לך שתהיה לך שהייה קצרה הגעת, אבל שתהיה מועילה. רגע, הצלחתי לפתוח את זה, אוקיי. אוקיי, מצוין. קוראים לזה והיינו כלבי רוח, זה שיר קצת מצחיק. שיהיה לנו באווירה טובה. מצוין. והיינו משוררים והקמנו קבוצות שירה והוצאנו כתבי עת ונפגשנו לעבוד ביחד על הרבה שירה. ובכל רעיון או עסקור התמלאנו בחשיבות עצמית. ולא ידענו שיום אחד נתעבר ונתפרד, נתפזר ונחשב חישובים כמה זה עלה לנו לשורר. ולא ידענו שיום אחד אנחנו נתגרש ונתפזר ונעבור הסבות מקצועיות ונתייאש ונאגר החוצה מייבשת השירה, ייבשת הפרוזה, ולא נהיה עוד זכאים לקבל הלוואות מילה בבנק של האותיות. והכי פחדנו שנשכח לגמרי, שיגיעו דורות חדשים שלא ידעו ויכירו את החשיבות העצמית שלנו. ובכל זאת, ברגע נדיר, חוזרת חוקרת מפריז אל אחד מכתבי עת שערכנו בספרייה של האוניברסיטה, פותחת, מעלעלת, מנקה את האבק ובודקת באינטרנט. מתי מת המשורר שכתב את השיר? טוב, אם דיברנו על... כן, ניפגש בשמחות. ניפגש בשמחות. כן, כן. טוב, מה אני אגיד לך? היה כיף לדבר איתך, היינו יכולים ככה עוד להמשיך ולדבר ולהמשיך לקרוא שירים. ממש, גם איתך. באמת, מאוד... אולי רק אציין שבהשקה היו גם עדי קיסר מארף פואטיקה ואלון בר והמתרגם של הספר ינקינה. אז יהיה מעניין. ומוזמנים, קפה שפירה ביום חמישי ב-9 בערב. מתי שמואלב, תודה רבה, ותהנה בארצנו המקסימה. תודה, תודה. תודה לך. ביי ביי. תודה לך, ביי ביי.